הייתי צריך להסביר לו את כל התקווה. איכשהו יצא כל החבר'ה בישיבה. אז אחד יום אחד שאל אותו המשגיח הקטן, שאל את המשגיח הגדול, מה, אתה לא רואה שהוא עובד עליך? אמר לו, כן. אבל ברגע, השם יזכנו, לא לשם. שהכוח לבן היקר שלנו. אמר לו, אבל תדע לך, הוא משגיח, אמר למשגיח הקטן, תדע לך, כל זמן שהוא משקר, זה אומר שעדיין הוא איתי. כשהוא יפסיק לשקר ויגיד לי, תשמע, אתה יודע איפה הייתי? לא סופר אותך, אני הייתי שם במשחק הזה. זה סימן שהוא כבר לא איתי. סימן שהוא כבר לא איתנו. אז זה מה שהיה עם יצחק, ומה שאמר רבי יעקב. יצחק ידע שהוא משקר, אבל כל זמן שהנשמה בוערת, כל מה שהוא משקר, זה אומר שעדיין אכפת לו. זה אומר שעדיין ההרגשים שלו נמצאים במקום. זו תשובה אחת. תשובה שנייה אומרת, הבן איש חי, אתה יודע למה יצחק אהב אותו? כי רבקה אוהבת את יעקב. צריך שיהיה כל דבר בבית. איך מרגיש ילד איך מרגיש, נכון. איך מרגיש ילד, אבל בדיוק היום שמעתי, ראיתי שיש נוהל, שעדיף שתאומים לא ילמדו באותו מקום. תפריד ביניהם. למה? שלא יסתלבטו על המורה גם. כן, אתה דואג לזה. אני דואג לא, לילד עצמו. איך מתנהג ילד אח שכל הזמן חושב שרואים שכל הזמן, שיש האחד מוצלח, שני פחות. זה לא, נכון? זה לא נעים, הוא לא גודל ככה. ועובדה שהיה לי כמה חברים תאומים, כשהפרידו ביניהם פתאום ראש השני מצליח. למה? הוא כל הזמן גדל בצילו של האח היותר מוצלח. לכן, טוב, עכשיו עד כזה ככה קנץ לשיעור, בעזרת השם אנחנו נדבר, אבל בואו נתקדם במה שאנחנו רצינו לפתוח. רבותיי, אברהם אבינו כולם יודעים, באיזה גיל נולד לו בן? באיזה גיל? איפה? באיזה גיל נולד אברהם? 100, בגיל 100. באיזה גיל נולד לשרה? 90 שנה, נכון? לבן 90 שנה. 10 שנים פחות. תשמעו משהו, אומר השח על התורה. אנחנו יודעים, אתם יודעים למה? קחו 190 שנה של שתי יהודים שקידשו את שמו של הקדוש ברוך הוא, שהם כביכול לא מגיע להם. ככה אנחנו חושבים. אז יש הסבר אחד למה הקדוש ברוך הוא עשה אותם ככה, כי הקדוש ברוך הוא התאווה לתפילתם. אבל אומר השח, הסבר אחר שעל זה אני רוצה לדבר עכשיו. כמה נגזר על עם ישראל שעבוד? כמה שנים? 400 עבדו ועינו אותם 400 שנה. אבל השעבוד בפועל כמה היה? 210. איפה הלך? גם לא היה 210. למה? אבל צריך לספור את זה מאברהם עד הסוף של השעבוד. לא, סופרים את זה מלידת יצחק. לא, ברית בין הבתרים משם מתחילים. סופרים את זה מלידת יצחק. מלידת יצחק, 400 שנה עד שיצאו ממצרים. השעבוד בפועל מתי היה? כשנפטר? רק כשנפטר הבן האחרון של יעקב. מי היה האחרון של יעקב? מי אמר לוי? אמר בנימין. אמרו לי לשם שמו, בנימין אמר. בנימין? לוי החזיק מעמד 94 שנים במצרים. הוא האחרון שנפטר. הגזרה הייתה כשמי שיפטר, הבן האחרון של יעקב, כלומר לא הבן האחרון, אחרון הבנים שנפטר, אחרון השבטים, אז מתחיל השעבוד בפועל. אבל למה ככה? הרי הגזרה הייתה על 400. למה השעבוד בפועל היה רק 210? הוא אומר השח על התורה, פרשת לך לך. אתה יודע למה? 190 שנה זה כנגד מה שלאבות אבותיהם לא ילדים. 100 שנה כנגד אברהם, 90 שנה כנגד שרה. רבותיי, אנחנו עוברים דברים ולא יודעים. כן, בגלל 190 שנה האלה, זה אומר להם השעבוד, שזה לא השעבוד בפועל. עכשיו אתם מבינים, האדם עובר דברים, הוא לא מבין מה הוא משיג באותם דברים שהוא עובר. תבין מה הכל לטובה. רגע, זה רק התחלה, חכה. זה רק ההתחלה, הקדמה, זה על קצה המזלג. אדם עובר הצפות, הגמרא אומרת, עד מתי מגיע צער? בואו, אתה יודע מה? אם אדם נכנס את היד שלו לכיס, לחפש את 5 שקל, ושם הוא אומר את הצד של 200. הכנס את היד לצד השני, זה נקרא כבר צער. אם אתה מקבל את זה משמיים, בצער הזה מתחברים לך העוונות שעשית. אבל צריך קבלה. מה זה קבלה? לא להתכוון לעצמי, לא. הכוונה היא להבין שזה משמיים, ואתה אומר, גם זו לטובה. אדם מגיע, דיברנו פה להצפות יום שישי, הוא מגיע. ואז הוא רואה שהוא לא יכול להיכנס, הוא צריך ללכת לדרך אחרת. זה צער. צער אומנם קטן, קטנה, כן? אבל אם אדם, צריך לדעת שאם אדם מקבל את זה, הוא מבין שזה רצונו השם יתברך, באותו רגע נמחלים לו העוונות שהוא עשה. לא כל העוונות, כל צער, לפי מידת העוון. 190 שנה, יש שם כוח העוונות, אורחים הבאים. 190 שנה לאברהם ושרה לא ילדים, 100 לאברהם, 90 לשרה. קיבלו את זה באהבה. כנגד זה מה קרה? הופחת לבנים שלהם 190 שנה של שעבוד כולל של כל הבנים שלהם. זה רק ההתחלה. בספר פנינים יקרים החדש, יצא בשנת תרפ"ה. זה לא חדש בדיוק, זה תר"ש, 100 שנה, אבל יש כאלה יותר כאלה, הוא מביא מדרש.
בשעת ההגדה, מה קרה ליצחק? כולם יודעים, מה המדרש אומר? יצחק זכה וראה את פני השכינה. רבותיי, אחד שרואה את פני השכינה, הוא לא יוצא מזה. מה הראיה? זה העיניים שלו. יפה, היום אתם יכולים לעשות שירים גדולים. נתן ואבירן ראו את פני השכינה, כי בקרובה הקדש, ויפטרו מן העולם. על מה? אוי, תמזוג משהו לעצמך. אין לך צמא. שהקריבו, כן. אני אמזוג לרוי. רבותיי, יצחק ראה את השכינה, נגזר עליו באותו רגע כיוון שהוא ראה את השכינה, כי לא יראני האדם וחי. הוא לא יכול להמשיך את החיים שלו. מה עשה הקדוש ברוך הוא ורחמיו? המיר את זה למה? לעיוורון. אבל יש לי שאלה. מתי הוא נהיה עיוור? גיל 60. ויהי כי זקן יצחק, ותכהנה עיניו מראות. אגב, שימו לב, מה כתוב? לא כתוב ותכהנה עיניו לראות, מראות. מה זה מראות? מזה שהוא ראה את השכינה. ראיתם? לא כתוב לראות. הרב יעקב, אחרי שאתה תקליט. מה כתוב? ויהי כזקן יצחק, ותכהנה עיניו מראות. לא כתוב לראות. למה מראות? מראות השכינה. אבל יש לכם שאלה. עד גיל 60 מה? הוא לא היה עיוור, נכון? מגיל 40, מגיל 37, עד גיל 60. לא היה עיוור. נכון? מגיל 40 עד גיל 60 הוא לא היה. איפה זה הלך? מה אתם אומרים? 7. מה אתם אומרים? אומר רב ספר פנינים יקרים החדש, כי 20 שנה לא היה לו בן. 23 שנה לא היה לו בן. מתי נולד לו? בגיל 60. שימו לב את החשבון. זקן, מה זה זקן בגמרא במשנה? גיל 60? זה כאן כן, זה זקן, נכון, צודק. בגיל 60 זה זקן. סיבה זה גיל 70. מה זה זקן? המשנה אומרת... אז זה בעוד 3 שנים. רגע, זה 20, לא, בגיל 23. שימו לב, ויהי כי זקן יצחק ותכהנה עיניו מראות. שימו לב, אומרת המשנה, שנינו במשנה בין 60 לזקנה. מובא עד גיל 60 לא היה יצחק ילדים. אדם שאין לו ילדים חשוב כמה? באמת. עכשיו אתם מבינים את החשבון? אתם מבינים? נגזר עליו מיטה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? לא רוצה שתמות. עד גיל 60 לא היה לך ילדים. מגיל 60 אמר שכבר קיבלת ילד? מתי הוא ראה את השכינה? לא הבנתי. מתי הוא ראה? בעקידה. בעקידה. אז גיל 37. כן, אבל עד גיל 60 לא היה לו ילדים. אז הגזרה התקיימה בזה שהוא מה? שלא היה לו ילדים. אבל ויהי כי זקן יצחק, מה זה כי זקן? זקן זה גיל 60. כשכבר הגיע לו ילד, מה קרה? ותכהנה עיניו מראות. למה? הגזרה הומרה למה? לעיוורון. אתם מבינים? עכשיו אתה מתחיל להבין. זה חשבונות. אתה מתחיל, זה חשבונות. אבל אדם אומר, למה אין לי כסף? חביבי, למה אין לו ילדים? למה אין לו זה? קודם כל תדע לך, חביבי, אתה בכלל לא אמור להיות בעולם. אתה לא אמור להיות פה. תגיד תודה קודם כל שאתה נכון. אדם אומר, למה הילדים ככה? למה אשתי מעצבנת אותי? אדוני, לפעמים נפתח לפי מה שמגיע לך. בוא. אז תגיד תודה שאת הצער עכשיו אתה מקבל על ידי האישה. יש כאלה האישה שלהם אישה טובה, הם מקבלים את הצער מביטוח לאומי. מקבלים את הצער מהבוס. אתם יודעים מה זה, איזה קשה שיש לבן אדם בוסית מעליו? חשבתם על זה פעם? אני לא רוצה לדמיין את זה. אתה יודע מה זה? שאלו אותו שלא יגיד לכם. סיפורים, מה זה קשה, יש לך תקופה קצרה, אישה ש... טוב, אישה, אגב, כתוב בזוהר שאישה תדינים. שאישה, נותנים לה לאישה וימשול, זה בעיה. זה בעיה. מי שרוצה רעיון לכך, שיתחיל עם שוטרת. תראה מה זה. ערבי. עדיף לשתוק. ואתה עם אישה שם שוטרת, סתום את הפה, תגיד לה כן, הכל, כן, כן. רק תגיד לה מילה לא טובה, היא תתחיל להתעצבן עליך. רגע, אבל רק עכשיו התחלנו את השיעור. הוא שאל איך הכל לטובה. בואו נראה, אנחנו מתקדמים. רבותיי, שעבוד מצרים, מתי הוא התחיל? מלידת יצחק, נכון? מלידת יצחק. יפה. מלידת יצחק. יפה. עכשיו שואלים כולם, רגע, 20 שנה, אנחנו 20 שנה מסכן יצחק, לא היה לו ילדים. לכאורה זה נראה דבר לא טוב. 23, לא? 23 שנה, כן. לא היה לו ילדים, נכון? לא היה לו ילדים. נכון. איזה צער זה, צער בואו גדול. תראו חשבון. בואו, אני רוצה ביחד איתכם לחשבן, רק לשים לב לפרטים. אתם אומרים את התשובות. ממתי אמרנו התחיל השעבוד? כשנפטר הבן האחרון של יעקב? מי זה היה? מתי נגמר השעבוד? לא, מתי התחיל השעבוד בפועל? השעבוד התחיל מלידת יצחק. מאותו יום ש... השעבוד בפועל הוא היה 210 שנה, כאשר... הפעילו את הסטופר. הפעילו את הסטופר. מהיום שנפטר יום הבן האחרון. אני רוצה לשאול שאלה. אם יצחק היה מקבל את הבן שלו ישר שנה אחרי החתונה, מתי לוי היה נפטר?
מתי הוא היה נפטר? 20 שנה קודם הזמן שהוא היה להיפטר. מה היה מתחיל אז? השיעבוד בפועל. אז כמה שיעבוד בפועל היה? 210 ועוד 20, 230? עוד 20. 230 היה. 210 ועוד 20 שנה על העץ. תגיד לי, עכשיו הבן אדם מוכן לסבור של 20 שנה לא יודעים עכשיו שכל הבנים שלו, כל התנאים שלו יסבלו שיעבוד מצרים? מי יגיד לו לדבר כזה? עכשיו הבנת? רק עניין איך ללבוש את המשקפיים. העיקר יהודי צריך להבין איך הכל לטובה, ולא ייתכן שהכל הוא מוריד רע מלמעלה, אין רע יורד מלמעלה. אבל עדיין זה לא מספיק, אנחנו מתקדמים טיפה. ברש"י מובא שהסיבה לבחירת אברהם, הרי ידוע, נכון, שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם להיקבר בשיבה טובה. באיזה גיל אברהם נפטר? בגיל 175. פרשת השבוע. למה? איפה 5 שנים הלכו? הוא לא רוצה לראות את ה... מובא ברש"י, כיוון שלא רצה הקדוש ברוך הוא שיראה, שעשו יצא לתרבות רע. עשו התחיל פתאום לרוץ רצים, ללכת לקולנוע, התחיל לעשות כל מיני דברים. הוא התחיל ללסתם את הבריות, היה עומד, היה צריך כסף. לצייר את אברהם. היה כסף לבזבוזים, מה היה עושה? היה לו כבר אומר, ללסתם את הבריות. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיראה את זה, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו להיקבר בשיבה טובה. אתה תיקבר בשיבה טובה, נכון? עם אבותיך. אני אשאל אתכם שאלה עכשיו. שימו לב, רבותיי. אם יצחק היה, אם יעקב ועשיו היו נולדים 20 שנה קודם. אבל כבר מבינים את החשבון לבד. הנה, הוא כבר... עוד 20 שנה. אם 20 שנה קודם, מה היה קורה? באיזה גיל נפטר? אברהם? בגיל 155. נכון? למה? כי עשיו היה נפטר, היה נולד 20 שנה מהשנים של אברהם. בגיל 150... הקדוש ברוך הוא היה צריך לקחת את אברהם בגיל 155. עכשיו אתם מבינים איך הכל לטובה. ה-20 שנה האלה שהתחלתי כאן עוד 20 שנה לאברהם. כן, עוד 20 שנה, כן. יותר מזה. אם יצחק לא היה מתחנן ומתפלל, הוא היה מקבל את הילד שלו, אתה יודע באיזה גיל? 25 שנה לנישואין. מה שכתוב בשמיים, כך כתוב. למה? כי בזאת אומרת, שלמה אברהם נפטר בגיל 175? כי עשיו יצא לתרבות רעה. אם עכשיו יצחק היה נפקד 5 שנים אחר כך. מה, באיזה גיל? 5 שנים אחורה, 5 שנים כנגד 5, נכון? הוא היה נפטר בגיל 180. אלא מה? שיצחק, כתוב בספרים הקדושים, שיצחק, כיוון שהוא התחנן, כתוב ויתר לו השם. כיוון שהוא התחנן לקדוש ברוך הוא, תפילה דיברנו שיעור שעבר, תפילה משברת כל הכל. גם אדם שנגזר עליו גזרות קשות ונוראיות, אם הוא מתפלל, הוא עוקר הכל. אומר רב חיים זוננפלד, הוא היה רבה של ירושלים. תראו משהו, מה זה? שימו לב, גימטריה. גימטריה ויתר לו השם, כמה זה? ויתר לו השם, תעשו חשבון, זה יוצא לכם 738. כמה הגימטריה של 5 שנים? 738, תפתחו מחשב. עכשיו אתם מבינים? ויתר לו השם, הקדוש ברוך הוא הקדים את זמנו 5 שנים, אבל חלק את ה5 שנים של אברהם שנפטר קודם. הבנתם? אתם מסתכלים כאילו לא הבנתי. עוד פעם, אני אעשה חשבון. אנחנו אמרנו עכשיו כרגע, ויתר לו... מה? על הפנים במתמטיקה. לא, אז אני חוזר עוד פעם. לא, בסדר. רש"י מסביר שמה הסיבה שאברהם נפטר 5 שנים קודם, כדי שלא יצא ישראל לתרבות רע, נכון? כן. יפה. עכשיו אמרנו, עשינו חשבון. יצחק חיכה 20 שנה כדי שעשיו ויעקב יגיעו לעולם. נכון? מצוין. עכשיו, עשיו באיזה גיל מסוים, בגיל 40, נגזר עליו שהוא יצא לתרבות רע. בואו ניקח את העניין הזה, בסדר? אני לא יודע אם זה בגיל 40 בדיוק, לפי החשבון. עכשיו, בואו נעשה כזה דבר. אם אמרנו שאם יצחק היה מקבל את יעקב ועשיו, מיד בשנה שהוא היה מתחתן. מה היה קורה? 23 שנה. לכאורה 20 שנה היה צריך לקחת 20 שנה אחורה. מהחיים של אברהם. 150 שנה. 155. עכשיו, אז אמרנו, הבאנו ראיה, שאתה רואה איך הכל מסתדר לטובה. שאומנם יצחק חיכה 20 שנה, אבל כנגד זה הוא זכה שאבא שלו יקבר בשיבה טובה. עכשיו, בוא ניקח את החשבון לצד השני. אם זאת אומרת, אומר רב חיים זוננפלד, זאת אומרת שיצחק היה צריך להיפקד בילד, באיזה גיל? בגיל 20 בגיל 65. כדי שאברהם לא יחסר בשנותיו, נכון? מצוין. אז למה הוא נפקד בגיל 20 לשנת הנישואין? כי הוא תפס את הצידור חביב והוא התחיל להתפלל. מה כתוב? ויתר לו השם, אבל ברור נעתר. נכון? בלשון עתירה. אז יוצא שהעתירה הזאת, כמה הרוויחה לו? 5 שנים. שימו לב, ויתר לו השם, כמה זה? בדיוק כמו גימטריה של 5 שנים. אומר רב חיים זוננפלד, הגימטריה ויתר לו השם, זו אותה הגימטריה של 5 שנים, תעשו חשבון. אני לא האמנתי, עשיתי חשבון. אומר רב אהרון קוטלר, מה שרב חיים זוננפלד אמר ויתר לו השם, זה גימטריה של 5 שנים, זה נאמר, זה ברוח הקודש.
כך אומר מורב שהוא אהב את הדבר הזה. שימו לב איך הכל מסתדר, איך הכל מסתדר. אין דבר, גם בתוך הגזרות, בתוך ההסתרה. שבתוך ההסתרה נגזר על בן אדם משהו. רגע, בגלל התפילה שלו ירד לאברהם 5 שנים? 5 שנים, כן. הוא לא נענש על זה? לא נענש, כי הוא התפלל על דבר טוב. זה שיצא מזה דבר אחר. לכן כתוב שהצדיקים שהם מתפעלים, שהם צדיקים, כתוב שצדיק שמבקש, הוא גוזר. אבל הבבא סאלי אומר שזו הסיבה שהצדיקים נפטרים בגיל מוקדם, זה בגלל שהם מטריחים את הקדוש ברוך הוא לשנות את העולם. כמו עם הבן של יוסי שאמר לו תהנו תנו פריה, ואז הוא אמר מי נתן לכם אוכל? הוא אומר הבן שלך כבר סידר לנו ארוחה כמו שצריך, אז הוא אומר אתה נתת להם את הפירות לפני הזמן, תאסף גם אתה לפני הזמן. ככה זה יוצא, לכן אבל זה קשה שהאבא אומר לבן שלו ככה. כן, זה הזכויות דורות. אז בבא סאלי מסביר למה הוא כן נרחמים. הוא כן נרחמים, הוא אומר שכל התעניות בסיבובים שעשו לו הצילו אותו מהגזרות האלה. לכן הוא היה מתענה. מה אתה חושב? משבת לשבת. אם בבא סאלי היה רוצה גוזר לו מקיים, רק התענית הייתה לכפר לו על העוון שהוא מציע את הקדוש ברוך הוא לשנות את הבריאה. תחשוב הקדוש ברוך הוא גזר הבן אדם שהוא לא יתחתן אלא בגיל 40. בא הבן אדם לפני הבבא סאלי, אני בגיל 27, מעוכב שילוך, תן לי שילוך. הבבא סאלי מתפלל והוא נהנה, נכון? מה קורה עכשיו? יש לנו פה 13 שאלה, מה עושים איתה? זה הקדוש ברוך הוא צריך לשנות הכל, רבותיי, זה אקולוגיה, זה כמו הכל מסתדר פה, רבותיי. אבל שאול גם... זה כמו התיק של הפרקליטות. ברגע שלך את הפצע, רגליים זכור, אתה צריך להשלים הכל מחדש. כן. טוב, ממשיכים הלאה. כתוב, הגנוש הסלייבי על הפרשה אומר משהו מאוד יפה. זה הדרך הזה, אני רוצה, אבל שהוא טיפה יותר עמוק, אבל הרבה יותר עם מסרים. אני אשתדל לפרשת את זה, אני אשתדל כמה שיותר לדבר בצורה ברורה. אומר הקדושת לוי, יש פסוק לפני עליית חמישי. אתם זוכרים את הסיפור עם אבימלך ויצחק? אבימלך בא, התחיל לריב, בארות, לקח אותה אישה. הוא רצה לעשות לו רעה. מה הקדוש ברוך הוא עשה? הקדוש ברוך הוא נתן מסר לאבימלך, אם תיגע בילד שלי, אני מחסל אותך. איך הוא נתן לו מסר? איך לא? כן, מובא, מי שתסתכל במדרשים, בבטן, לקח לו פה, לקח לו שם, לקח לו את הציבור שלו האישית, לקח לו את האישה שלו, היה כמה דברים. אבל מה אבימלך אומר ליצחק? שימו לב איזה לשון. אם תעשה עמנו רעה כאשר לא נגענוך, וכאשר עשינו עמך רק טוב. אתה לא תאמין. לא תאמין, תחשבו. מה הוא אמר? תחשבו לי סינואר, בא לביבי, אומר, כפרה עליך, אל תפציץ, כמו שאני עשיתי לך טובה. נכון, אנחנו חברים, נכון, אתה איך עליו יעקב, יחס הוא לא מתקשר, יחס זכרונו לברכה, מה מתקשר לביבי, תקשיב, אנחנו חברים, נכון, כמו שאנחנו בחיים לא עשינו לכם דברים לא טובים, גם אתה נעשה לנו דברים לא טובים, מה אתה אומר? חתיכות. זה בדיחה, נכון? אבל אני אקרא לכם, אבימלך בא, רודף את אברהם, אומר בעל הטורים שרצה להרוג אותו, ושימו לב מה הוא אומר, אני קורא לכם לשון הפסוק. לניני, לנכדי. לניני, לנכדי, כל השושלת הוא רוצה. אם תעשה עמנו רעה כאשר לא נגענוך, וכאשר עשינו עמך רק טוב, ונשלחך בשלום. אתה קורא, מי שקורא, זה לא מאמין. אתה מאיים עליו עוד הפעם. אני מדבר פה, אבימלך. הוא אומר, כאשר עשיתי לך רק טוב. תגיד, אתה נורמלי? איזה טובה עושה. כן, שמעו משהו. אומר הקדושת לוי, כמה אנחנו צריכים ללמוד מזה? מהגוי, תראו מה הוא מלמד אותנו. תקשיבו טוב. בעל הטורים אומר, הרי מה שקרה עם אברהם זה רק טוב. למה? כאשר הוא לקח את האישה, יצא מזה רק טוב. עד כדי כך כתוב, ויהי האיש, נכון, היה לו 100 שערים. והאיש אשר, בזכות זה, כל הרדיפות, בזכות כל רדיפה והרדיפה שאבימלך רדף אותו, בסוף מה? בסוף מה יקרה לו? הכל התהפך אליו כמו מרג לטובה. אומר, הגוי הזה, תראה איזה גוי. אומר ליצחק, תקשיב, אם אתה תעשה לי דברים לא טובים, כמו שהכל יתהפך עליך לטובה, גם עליי הכל יתהפך לטובה. אותו הגוי הבין את הנקודה הזאת, הוא אומר, תשמע, אם אתה תרדוף אותי בסופו של דבר, מה יצא לי מזה? רק טוב, נכון? אז למה לעשות כל הסיפור הזה? תעשה לי טוב על ההתחלה וזאת. אתם הבנתם? אז מה לומדים מהגוי הזה? אני לא קורא לכם את לשון הקדושת לוי, תראו איזה לשון. ונראה, די ידוע מה שכתב בעל הטורים, אבימלך רצה לעשות רעה ליצחק. אפס כי השם יתברך הפך את זה לטובה. השם יתברך מהפך כל הרעות שבעולם לטובה. וזה שאמר אבימלך, אם תרצה לעשות עמנו רעה, ודאי יתהפך לטובה. והראיה, מה הראיה? כאשר לא נגענוך. הרי אנחנו יוצאנו לחצה באינטרפול. נכון, אבימלך היה אחד המלכים הגדולים בעולם. ומה קרה?
זה צו, איזה אינטרפול ואיזה צו. כולם באים, רוצים את יצחק, רוצים אותו. והשם יתברך הפך לטובה, וכיוון שמידתו יתברך להטיב אף אם אתה תעשה עמנו רעה. לא, ויתר לו השם. אמרתי, ויתר לו השם. ויתר לו השם, תבדוק. תוסיף עכשיו לו השם, תבדוק עד הסוף. תעשה לו השם. לא יסתדר לך. אני רוצה להדגיש משהו. ויתר לו השם, זה גימטריה 5 שנים, לא ויתר. מה זה השם? ויתר לו השם. תוסיף עוד 2 מילים. תוסיף לו עוד... לא השם, תבדוק את זה. לא השם. כן. לא, אני רב חיים יוסף זונפלד. הוא אומר, איפה זה? הנה, לכן עשה עמנו טובה, כיוון שסוף סוף יצא לטובה. מה המסר, רבותיי? מה המסר שמדברים? מה המסר שמובא פה? הוא אומר, בשביל תבין, גם הגוי הזה הבין שאדם שתולה ביטחונו בהשם יתברך, כל הרעות הופכות לטובה. כלפי מה הדברים אמורים? אתה מקבל יום אחד מכתב מהפרקליטות, משטרת ישראל, אתה פותח, אתה אומר, בוא'נה, לפי הצבע של המכתב, לא נראה לי שזה החזר מס. לא נראה לי שזה החזר מס, אה? אתה פותח. רועי, פתאום מבצע לך איזה מכתב, אתה קולט מכתב. איך אתה כותב ויתר לו השם? ויתר לו השם. לשון הפסוק ו', י', ע', ת', ר'. כן. ל', ו', י', כ', ו', כ'. כמה יצא לך? רגע, הוא עכשיו מחשב את זה. כמה יצא לך? 727. לא. סליחה, 748. יפה, עכשיו תעשה 5 שנים. רגע. זה בדיוק, נכון? לא, אני עוד לא, אבל אמרתי לך, אני יש לפעמים דבר שמפריע לי מחילה, לא, אני רוצה שזה הפוך, זה... 748. יפה מאוד. יצא בדיוק, אה? תראה. אבל אתה אומר שם את השם. י' י' כ' ו' כ', זה לשון הפסוק. 10, 20. 20. תדעו לכם, אני מעודד את זה, אני רוצה את זה, אני אוהב את זה, כי כשבן אדם אומר, בוא, אני רוצה לראות את זה, אז הוא מקבל את הבום. זה חלק מהתורה. זה בום? לא, אבל המסר, אני גם ככה, אני בודק. אבל זה לימוד, זה חלק מהתורה. תקשיב, אני ראיתי את זה כתוב. לא, יש לנו קטע בשבוע שעבר, אני רוצה... לא, הנה, שלחתי לך. לא, אני יודע, בסדר. שלחתי לך, בבא בתרא זה היה במקום, אמרנו בבא בתרא במזין, זה היה תצאי. כתוב שאדם שהוא לומד, שהוא חוקר ובודק, אז המסר שהוא מקבל הרבה יותר חזק. למה? כי הוא אומר, בוא תקשיב. ויתר לו השם, כנגד 5 שנים, אתה מבין פה את כל איך הולך לסדר הבריאה, איך הולך מה הקדוש ברוך הוא עשה פה. 5 שנים כנגד 5 שנים. תראה מה זה. תראה מה זה. מה המסר? אז אני לא אומר לכם עכשיו, תתחילו עכשיו, לא, אסור להפך. אדם צריך להתפלל בכל מצב. אבל אם כבר קורה מצב שהקדוש ברוך הוא נותן לו איזה קיפאון מסוים, אז תבין שזה כנגד משהו אחר. תבין שמשהו הזה שאתה מקבל אותו... יש לי איזה קושי עם איזה מקרה שקרה בגמרא, שגם כן הוא ביקש, הוא טענה, הוא יכול להתפלל, הוא יכול לבקש. ובמקום, לא היה לו כאילו מה לאכול. אתה מכיר את הנושא הזה עם הגמרא איך קוראים לזה, שהוא אכל שום והוא התעלף מרוב שלא היה לו מה לאכול, ואז היה לו ניצוצות, שבו העולם אומר לו שאני אהפוך את כל העולם בשבילך, ואז... מה אתה רוצה להגיד מזה? כאילו... מצד אחד אתה אומר לי, הכל מחושב. בורא העולם אומר לו, אם אתה רוצה אני אהפוך את כל העולם, ואני לא בטוח שאתה תבלט במזל טוב יותר מזה. לא, זה לא אמרתי. לא אתה, לא אמרתי שאתה אמרת. אני אומר על מה שהגמרא אמרה, מה שנאמר שם במדרש. נכון. שהוא אמר לו, שגם אם אני יהפוך את כל העולם. הבנתי מה אתה אומר. לא, אבל המוסר הסכם... זה קצת מתנגש לי פה בדברים. אתה נכנס כרגע לעומק. זה מורכב, אבל אני מנסה להבין את זה. לא, אז אני כבר אגיד לך. אתה לא יכול לעולם להבין, לא, אתה גם צדיקים גדולים. ברור שאני לא יכול להבין. לא יכול להבין את הסדר של הבריאה. ברור. אנחנו בקושי, מה שאנחנו הפצרת מבין. מה אנחנו? לא, הטלפון שלך. גם זה מסובך. אז מה מוסר הסכם? אתה תבין שלך, אתה תתפלל. עוד מעט אתה תראה. אבל אם כבר קרה מצב שאתה מתפלל ואתה עדיין לא נהנה, תבין שכרגע מה שקורה איתך כרגע... שום תפילה לא הולכת רחם. ברור, אומר תראה עכשיו מה אומר הערבי נחל, אתם תהיו בהלם. אתם תהיו בהלם של החיים שלכם. אבל אני רוצה להמשיך איתכם עם סיפור. לא יודע, יש לי הרגשה שצריך להביא פה איזה סיפור כדי להוריד את המסר הזה. זה מעשה שהתפרסם תחת השם, נראה לי שמופיע בגוגל, רב פייבל רוזמן. מחוץ לארץ, החסידים שם, יש כמה חסידים שם עשירים. עשירים, בקנה מידה. אגב, שמעתי ש10 עשירים מעולם, 6 מהם יהודים.
עכשיו זה כולל צ'ופרברג שהוא יהודי, יש להם שורשים יהודים, כל זה, מטה, מס גם כן הבנתי שורשים יהודים, אמא שלו יהודייה משהו, נכון? אילון מאסק, כן. תראו מה זה. אז קרה איזה דבר כזה שהיה פעם שבת חתן של בר מצווה. עכשיו הבר מצווה שם היה בשבת. בשבת עושים חזנות אצל הליטאים, אצל האשכנזים, מזמינים חזנות. אני לא מאחל לכם תפילה להיות חזן, אתם לא תאהבו. זה אופרה, עם הקהילה וזה, אתם... עמי אברהם מחייך פה רבע שעה, אתה שותם את האוזן, הולך הביתה, אתה שחרר אותי. אין שם, זה לא רבעי טונים. זה מקהילה, זה כאילו, אתם מבינים, תפילה ככה. אחד מהשירים שם, באיזשהו שלב, עלה לו כבר. עלה לו. הוא אומר לו, אח שלי. עד לפה. בוא אני אגיד לך משהו. עלה לך, נכון? אבל שתדע לך גם, שבין שחרית למוסף, אתה סיימת עכשיו שחרית. החתן בר מצווה הולך לדרוש. זה המנהג אצלנו. ולא רק זה, הזמינו איזה ראש ישיבה אחד גדול מארץ הקודש, שגם ידרוש פה. אוי ואוי. בקיצור, הם יהיו שם צהריים, הם יעשו קידוש ו... ההוא קלט ככה, אמר בכל, אמר לאלה שהם סביבות, אני מוכן לשים $10,000 למי שעכשיו יחתוך על ה... זה בדיוק היה חקי התורה, למי שיחתוך את העסק ויגש לתפילת מוסף. $10,000. אבא, היית ניגש או לא היית ניגש? היית ניגש על העינק במרוקאית, לא? היית ניגש או $10,000, לא? היית ניגש? חותך. איך שהוא מדבר? הגיע הרב פייבל רוזמן הזה, שהיה לו קול נעים כזה, הזמין אותו, הוא לא ידע שהוא כבר סגר איתו מסוף, הוא סגר איתו מראש לעלות מוסף. אבל משום מה הרב פייבל הזה, הבעל השמחה שכח להגיד לו שהמנהג באותו בית כנסת, שראש ישיבה אחד מדבר, הזמינו שהוא הזמין ראש ישיבה אחד לדבר, וגם שכח להגיד לו שהחתן בר מצווה צריך לדרוש. ההוא לא יודע, מתמימות. שובה לימונה, והוא התגדל והתגדל, הוא משתיק אותו, שקט. טוב, בסופו של דבר השתיק אותו והוא ירד מהטבע. טוב, אז מישהו שם אמר לו אחרי ככה במהלך השבת, חודש שלישית, הוא אומר לשיר הזה, אחד מהמקורבים, לא רב פייבל, לא להתבלבל, כן? אחד מהמקורבים אומר לשיר הזה, שמע, אתה הבטחת $10,000 למי שיגש, נכון? אתה לא אמרת מי שיצליח. למי שיגש, והנה, נכון? אתה הבטחת לו $10,000. לא. מוצא שפתיך, תשמור, אתה חייב לו $10,000. זה שזה לא יצא, זה כבר עניין שלך, אתה אמרת למי? עצם אבל שהוא ניגש. נכון? הוא ניגש לתיבה רבותיי, יש בזה מאוד פלפל, בחושן משפט. האם באמת כוונתו הייתה רק למי שיגש, אבל אם אין בזה תועלת, האם מודדים את התועלת, או מודדים את המעשה בפועל? זה פינה בחושן משפט, סימן למדע, בשולחן ערוך. זה לא פשוט. אבל הוא ראה ככה, הוא אמר, אני לא עושה חשבון. אני משהו לא מתחכם. מוצא שבת כתב צ'ק $10,000, ניגש לחזן הזה, הביא לו $10,000. אמר לו, מה? הוא בכלל לא יודע מה סיפור, לא הבנתי, מה קשור? אתה רוצה להביא לי טיפ? תן לי $100, $200. מה זה? אמר לו, בוא נספר את הסיפור. אתה לא היית לידי, אבל אני כבר, הסכן עלתה לי עד למעלה, אני הייתי רעב. מרוב הצער שהיה לי, אמרתי, אגב, מכאן תוכחה מגולה. גאו לכם הרבה פעמים שצריך לא להעריך אותם מדי, לא להעריך על הציבור. פעמים שאני מספר לכם באופן אישי, אני למדתי עם הראש ישיבה שלי, שאיתו אנחנו למדנו, אני גדלתי על ברכי הבבא חכי, לא הבבא חכי, כן, רבי יחיא אבוחצירא, אבא שלו, גדלתי ברמלה, שם למדנו את המוזיקה האנדלוסית. הגעתי לישיבה, התחלתי עם המקם. ראש ישיבה שלי אמר לי דבר אחד, הוא ילמד אותי חזנות, ואחרי זה אצל אליהו אוזן וזיו יחזקאל, אני לא התחיל לפני 15 שנה. ושם הוא אמר לי דבר אחד, אם יהודי אחד סובל מכל המנגינות שאתה עושה, לא שווה כל השאר. הרי המקור להעריך במנגינה בקדיש, אומר הרמה, זה רמה. הרמה אומר מביא דברי המעריב, כדי לקבל את השבת תוך שמחה. אבל אם האנשים יוצא להם זה עצב, שבת של קיץ זה קצת קשה. לא, אבל מנגינה... שבת של חורף, תאריך. איך אכפת לי? אני אומר, שבת של קיץ זה קשה. בגלל זה הרב אומר, מי שיש לו בעיה להישאר, שישתית. לא, אז עושים את דרך האמצע. ברור, אני לא מתכוון שאתה צריך למצוא למידה כולם כדי לא תצליח. אבל צריך לתפוס את דרך האמצע. אבל מי שלא יכול להתפלל אם דרך האמצע של תפילת ערבית השבת. מה יעשה? מי מנחה? יחפש לנו מניין שטוב לו. אז תעשה שעה. שנוח לו. אבל אני באופן אישי מסביר שאני עולה, הלחימה איתי, אני נלחם עם עצמי לקצר. אני לא מסוגל. למה? כי אתה בא עם המון ידע, ואתה בא עם המון יכולות, ואתה רוצה עכשיו לבוא עכשיו, בוא תן לי עכשיו משהו על הבמה, תן לי, אתם מבינים, תן לי עכשיו, אני רוצה. עבודה אישית, שבדרך כלל שאנשים שיש להם, שיודעים קצת, אנשים שחזנים, כן, אני לא מדבר איתכם על אנשים שלא מבינים. אנשים זה, אגיד לכם רבי אלמוג, העבודה, נכון רבי אלמוג, העבודה היא איך אני מתמצת את מה שאני יודע. לא העבודה היא איך אני עושה, איך אני מתמצת. וזה עבודה קשה מאוד, ולכן תדעו לכם לפעמים,
בורח, לכן חז"לים מתפעלים, תראו אנשים שמתפעלים, שימו לב ראשי ישיבות, האנשים הגדולים, הם לא מתפעלים הרבה, הם מתפעלים קצר. תהיו בכל המקומות, הייתי דווקא לפני המון זמן אצל הינוקה. תפילת תלמידה, דקה וחצי 2 דקות. הייתי תסתכלו את הרב עובדיה, הרב עובדיה 2 דקות. אבל אצלו גם יש בתוך התפילה, גם הוא מסביר, הוא מדבר תוך כדי. אני לא הייתי שודי, אני לא הייתי שודי. תלוי באיזה תפילה. כשאני הייתי הוא לא דיבר. תוך כדי הוא אומר, יש לו איזה... לא יודע, כשאני הייתי הוא לא דיבר. שיעור קצר או איזה... שיעור קצר. יכול להיות, כן, אבל בתפילה עצמה, הם מאוד חוששים מתייחד לציבור. אבל זה התפילה קצרה. כן, התפילה קצרה. אגב, שתדעו, התפילה במקומות של יראה של בני תורה, במקומות של בעלי בתים, היא יותר כמות של זמן. השאלה איפה אתה מעריך ואתה מקצר. אנשים מעריכים מקומנות, זה דבר טוב, אבל אם תפילת המידה היא קצרה, יותר מדי, אז זה כבר לא עשינו שום דבר, כן? צריך שיהיה... נכון, הייתי... זה מה שאמרתי, זו הדוגמה השנייה שאמרתי, אני זכיתי להתפעל אצל הרב עובדיה למעלה מ-50 פעם. הייתי גר, אני לומד בירושלים, היינו נכנסים להתפלל אצלו, הייתי בהלם. מה, חשבתי, בישיבה לוקח לנו תפילת המידה איזה 6 דקות. פתאום אתה בא, אתה רואה, בוא נעבוריה. בוא נעבוריה, בוא נפעל ככה. ואז קיבלתי ככה, הבנתי מה זה. הרב, נראה לך שהוא היה זה, הוא פשוט אומר, יש ציבור שמתפעלים איתו, מה הם אשמים? מה הם אשמים? טוב, סתינו אנסה, בוא נחזור לענייננו. אנחנו עכשיו מדברים איך הכל לטובה. רבותיי, איפה היינו? מה קרה עם הסיפור שם? היינו בתוך הסיפור. הוא אומר לו, מה אתה מביא לי $10,000? הוא אומר לו, תקשיב, זה המעשה, אני לא חוזר בי, קח את $10,000. מביאים לך $10,000, מה אתה אומר? טוב, ברוך הבא, תודה רבה. אומר לו, עכשיו, אומר הפעם בן רוזמן, בוא תשמע עכשיו את הסיפור. הוא מחזיק את השיר, אומר לו, בוא תקשיב את הסיפור עכשיו. בוא תשמע סיפור. רבי יואב, חבר, בוא תשב. הוא אמר לו, אני הייתי, הנה יש לך פה כיסא. לא רוצה לשב. הוא אמר לו, תקשיב טוב, אני הייתי בחתונה לפני שבועיים. בטיימברג סקוואר שם, למטה שם. הוא אמר, היה חתונה. עכשיו נגמרה החופה. באים לאכול. לא מוצאים דגים. לא מוצאים דגים. אתם יודעים, חבר'ה אמריקאים, באים... אתה יודע, האמריקאים לא כמון. האמריקאים שלום, כן? כל אחד שם זה שתיים, בלי עין הרע, גולדן סוויט, מקררים. עכשיו אתה תגיד לו, לא, הוא מחכה 10 דקות. לא מוצאים שום דבר. רבע שעה, לא מוצאים שום דבר. 20 דקות, זה זמן מוגזם. הוא ראה שמה זה, הוא אמר, אם האוכל לא יוצא אליי... אני הולך אליו. אני אבוא אליו. הלך! שחר לא היה שם באותו זמן. שחר לא דאג להביא את שחר יש לו לב זר. אני אומר לך, אני בן נדיר מאוד. אבל לא בגלל שאני פה. משהו מיוחד. כולם יודעים, לא צריך להגיד את הדברים הללו. לא, אני לא רוצה להאריך. להביך אותו עכשיו. אבל עכשיו, מה קרה? הוא נכנס לתוך המטבח. זה מעשה שמתאים לו. ואז הוא אומר, מה קרה? תקשיב, אצלנו יש מנהג, עד שלא משלמים את הכל, אנחנו לא מוצאים. והתברר שהמחותנים לא יצטרכו לשלם את הכל. הוא אמר, אתה אומר, עכשיו לא כן, בדיוק הם רבים ביניהם, מי ישלם, מה ישלם? הוא אמר, אין בעיה, עזבו אתכם, אל תנו להם לשמחה שלהם, קחו את הכרטיס אשראי. הם אמרו לו, אין בעיה, הלך למעלה, למשרד, הביא את הכרטיס אשראי. יום אחרי זה הוא אמר, בשביל הספורט, בוא נראה כמה חייבו אותי. 10,000. עכשיו $1,000, $2,000, הוא רואה $10,000. אני חושב בעיניים, אני לא בן אדם עשיר. הפעמים זה בן אדם פשוט. 40,000 שקל? $10,000? אבל הוא אמר, טוב, אם אני כבר עשיתי, היה את הרצון, הקדוש ברוך הוא ודאי שמח בדבר הזה. הוציאו את הדגים. הוציאו את הדגים, הוציאו פרות, הוציאו כבשים. הוציאו גם לשונות של פרה, מה זה $10,000? $10,000 זה רק הפרש, כן? תבין לבד. באמריקה שלנו כבר לא משחקים, הרעב מאוד, הוא מוציא לפעמים את הסכום הזה. עד כדי כך. אני חושב שזה לא... זה סכום כזה לא מוציאים גם. מוציאים מאכפתיות, רעמון לחסד. $10,000. אבל הוא לא ידע שהוא מוציא סכום כזה. הוא לא ידע, כן. לא, אבל הוא היה מוכן לכמה אלפים. הוא היה מוכן לכמה אלפים. הוא אומר, לא עבר שבועיים, עוד לא הגיע, אילן? לא עבר שבועיים, לא הגיע 10 לחודש, לא ירד המחזוריות של האשראי, אתה בא ומביא לי כמה? $10,000. איך הקדוש ברוך הוא מכוון את הדברים. זה היה כבר יותר מיני, זה כבר... בן אדם בא, שם, הקדוש ברוך הוא בא, נותן לך מזומן. שלא יחזור לך ויזה. רבותיי, אתה לא יודע איפה זה יפגוש אותי. עכשיו אתה עדיין שואל איך הכל לטובה. הוא שאל איך הכל לטובה. אנחנו רק בחצי שיעור. ויהי כתוב, ויהי וזה סבתא בכורה. האבן עזרא מסביר
יש בזה מחלוקת. אני חשבתי להיכנס לזה, אבל אם אנחנו ניכנס לזה, אז יהיה יותר מדי עמוק. ולא נראה לי שזה הזמן להעמיק. אבל אבן עזרא מסביר למה הוא ביזה את הבכורה. אבן עזרא אומר דבר כזה. כיוון שבאותו, שאבא שלו לא היה בן אדם עשיר. יצחק לא היה עשיר, ככה אומר אבן עזרא. אז הוא אומר, למה בכורה? הוא יודע שבכורה זה. אבל למה בכורה אם אין כסף? יש רק עמידה, חובות שזה, המדירה גם ככה לא אוהב אמונה, אז למה? ככה אומר אבן עזרא. הוא הביא שתי ראיות. אומר, אם היה אוכל בבית, אז למה עשיו היה כל כך רעב עד כדי כך שהיה מוכן למכור את הבכורה בשביל להזיל אנשים? יש אוכל בבית, אתה מקרב לפנים, יש לך צלי כתב, יש לך זה, עוזרת בית מכינה. ראיה שנייה הוא מביא, למה יצחק ציווה את הבן שלו להביא ציד מאיפה? החוצה. מה, אין בהמות בחצר? שתי הראיות האלה אומר אבן עזרא, יצחק היה עני. הרמב"ן במקום שם, הוא חולק על אבן עזרא. זה קשה. מה פתאום, הוא חולק עליו בתוקף. תגיד לי, יצחק היה, הרי יצחק ירש את אברהם. ואתם זוכרים כמה כסף היה לאברהם, דיברנו שהוא שווה. אבל הוא שלח מתנות עם לפלגשים ש... הוא שלח כל הכסף? הוא השאיר משהו, לא? השאיר משהו. ביותר השאיר, הוא אומר, הכל... אז איפה כל הכסף? הלך הכסף. תעשה חשבון. הלך בסלוקי. צריך לעשות עכשיו חשבון של מס הכנסה. יצחק היה צריך סנוקר. ודאי שלא, חס ושלום, אין לנו הסתגול בכלל מזה יצחק אבינו. אז איפה כל הכסף? איפה כל הכסף? אומר הרמב"ן, כתוב סוף פרשת שבוע, ויברך אלוקים את יצחק בנו, מסתבר שהברכה הייתה, כך אומר הרמב"ן, בכל העניינים. גם בממון, גם בפרנסה. וגם שייתכן, אומר הרמב"ן, זה אהבתי את זה, שיש צדיקים שמאבדים את כל רכושם, אבל לא בצדיקים שהקדוש ברוך הוא בירך אותם בכבודם ובעצמם. כתוב, השם ברך את אברהם, ואצל יצחק כתוב, ויברך, לשון הפסוק, מה, אמרתי אותו, הנה, מה לשון? ויברך אלוקים את יצחק בנו, ברכה. אומר כתב סופר, אני אתרס לכם את התירוץ. באמת האמת היא שיצחק אבינו היה עשיר. אבל באותו רגע הוא היה, מה הוא היה? באותו זמן הוא היה? אני אומר כתב סופר, אפשר שהקדוש ברוך הוא העני את יצחק, למה? כדי שעשיו ייטול את הבכורה. בין עבודות. בין עבודות. למה הוא עשה את זה? למה הוא קיבל, למה? שעשיו יראה את העולם, מה יצחק? כדי שעשיו צריכה למכור את הבכורה. אין פה כסף. כי אם הרי היה לו כסף, עשיו היה מוותר על הבכורה? לא היה לו אינטרס. תגיד לי, מי מוותר על הבכורה? בן אדם 10 מיליארד דולר, אה? מישהו היה מוותר על בכורה? 10 מיליארד דולר? אתה היית מוותר? הבכורה, 10 מיליארד דולר יש לאבא? בשביל צלחת מרק. ברור שלא, בואו נשאר צלחת מרק. אומר הכתב סופר, אפשר שכל זה עשה הקדוש ברוך הוא, למה? כדי שייטול. עכשיו אתם מבינים מה מדברים? הרב גבריאל, שאלת לך כל התורה, נכון? כל התורה. למה יצחק אבינו קיבל ריקול על החשבון? יצחק אבינו, גבריאל, קיבל ריקול על החשבון. הוא לא הבין למה. מה האמת, אומר, גבריאל דייתי או לא? מה האמת, למה? אם הוא היה עשיר, הוא היה לו, לא היה מוכר את הבכורה. ואם עשיו לא היה מוכר את הבכורה, למי היה הולכים הברכות? אילן, אם עשיו לא היה מוכר את הבכורה, למי היה הולכים הברכות? עד עכשיו, נדמיינו לעצמכם איך המצב היה נראה. על הפנים. אבל הרב, על דרך הפשט, הוא חזר מהשדה, נכון? הוא היה, ולא היה לו כוח, של עשה 5 גרות. נכון? אז הוא היה כאילו לעשות מוות, והאוכל כבר היה מוכן. הוא אמר. אז תביא לי, על דרך הפשט. מה עם הראיה השנייה? למה יצחק ציווה אותו להביא ציד מבחוץ? קח מסע, קח מפה. למה חצר? לא חסר לו אוכל, לא חסר לו בפרט. בשביל הברכה. זה פינה מאוד עמוקה. אנחנו נדבר על זה אחרי שהוא. הוא רצה שהוא יתאמץ בשביל הברכה. אבל שוב... ואז הברכה תחול עליו יותר מאשר שאתה אומר ככה סתם. נכון, זה מה אבל פה במדרש כל הסיפור שמה שהוא עשה, מה, הוא לא יכול לעבוד עליו בשביל. הוא גם ככה הוא עבוד עליו. הוא כל החיים עבוד עליו, הוא לא יכול לעשות סיבוב בחוץ. שאלת למה יצחק אמר לו לצאת להביא צד מבחוץ. כי הוא רצה שהוא יתאמץ בשביל הברכה. אמת. אני מסכים עם הוויכוחים שלכם הרעיון, אני יכול להביא לכם הרבה רעיון. הנושא הזה הוא עמוק, יש רעיון אחד ולחד, אבל אני לא רוצה להגיד משהו כבד. אני רק רוצה לתפוס את המסר. מה המסר? הכתב סופר אומר באמת האמת שיצחק היה עשיר. רק באותו זמן הוא העני, למה? השם עשה את כל זה כדי שעשיו ימכור את הבכורה, כי אם הוא היה עשיר, עשיו לא היה מוכר את הבכורה. רבותיי, עכשיו בואו נחזור למציאות שדיברנו מקודם. בן אדם רואה מכתב, הפרקליטות. מכתב, תביעה עורך דין על סך $50,000. אתם יודעים מה? עכשיו אני אזכר. סיפור כזה הייתה לו משפחה. אבא שלי היה, גם עליו של רב קהילה. הוא היה מקבל את המשכורת שלו מעיריית רמלה. יום אחד הם מקבלים תביעה. הוא עבר דירה ללוד. למה? כדי לחנך, כדי שהבעלים שלו התחנכו באווירה יותר תורנית. שם שכונת חב"ד, עד היום אנחנו בשכונת חב"ד. אז זה שתי רשויות נפרדות, זה שונה.
עכשיו, אחרי שנתיים הוא מקבל מכתב מהמחלקה המשפטית של עיריית רמלה, תחזיר את כל המשכורות שהיית שנתיים. למה? כי אתה אומנם רב קהילה ברמלה, ואתה עושה חופות, אבא שלי רב רכז אזורי של נישואים, אבל אתה לא יכול לגור בלוד. זה פלאג. עזבו את עכשיו שחצי מהעיר גרים במקומות אחרים, כן? חצי, עזבו, זה סתם היה, גם פה היום. סתם ככה לעקוב. כמה התביעה הייתה? על כל המשכורות. בערך המשכורת שלו הייתה, אז אני חושב, אז לפני 15 שנה, זה היה הרבה, כן? זוכר, זה 10,000 שקל, 12,000 שקל? זה הרבה, במושגים שלהם זה כבר... במושגים שלהם זה הרבה. תעשו את זה, תעשו, לחשבנו את זה כפול 12, 120 ועוד 120, 240,000. כן, תוסיפו את זה גם על ענת שכר וכל מיני דברים, הציבו לשם כמה אוכל, הגיעו לכמה אלפים טובים. אבא שלי רואה את זה, הוא מסתכל מה, הוא אומר, רגע, למה כל זה? בגלל שאני עברתי לחייך את הבנים שלי, בחיים לא יצא גרע מזה. מול הילדים שלנו תראו מה זה חינוך. לקחת על זה, לקחת לכתב, שרף אותו. אמרו, אבא, פחות שלך העתק. אבל העתק למה? אין כלום, לא היה כלום, כי לא היה כלום. אותו זמן אבא שלי הלך לשיעורים של הרב היחידה, של הרב יורם, שהיה מוסר באשדוד. אבא שלי הגיע לשם כל יום שלי, אז הוא לא היה בשעה 8:30, הרב ישראל תפס את השיעור הזה. היה ביותר מאוחר. 10:30 בלילה לפחות. 10:30 עד 1 בלילה. 10:30 בלילה. והמשפט שלו היה משפט שלו שהרב ישראל אומר הרבה, הרב יורם בסוף השיעור אמר, מי שנשאר פה יש קונה לעמו בשעה 1. בגלל השעה 1. אז כן, זה לא היה. אז אבא שלי היה הרב יורם, הוא מספר לו את זה. הרב יורם אומר, איפה המכתב? הוא מתמימות, צרפתי אותו. הרב יורם נאמן. הרב יורם נאמן עליו עליו. אני לא אשכח את זה בחיים, זה לא שאני ראיתי. הוא אומר, מה, אתה רציני? אין לך שום... כן, כי לא ייתכן שאני אפסיד ממצווה. הוא אומר לו, תקשיב טוב. כל מה שהם תבואו, אתה תקבל בחזרה. אבל שלא יהיה את הברכה. הוא אומר לו, מה זאת אומרת? לא הבנתי. הוא אומר, לא רק שהם יוותרו על התביעה, זה לא שאתה... הם יביאו לך כסף. הפוך. טוב, עכשיו, 5 שנים, עובר 5 חודשים, מקבל עוד מכתב בבית. להתייצב? לפני שופט. היה שופט, איפה השופט היה? זה בית דין לענייני עבודה, משהו, לא, זה לא היה בלוד, זה היה במקומות אחרים. השופט אומר לאבא שלי, טוב, מה יש לך להגיד? לא, מה אתה רוצה? אני ברמלה לא אפשר לגדל ילדים. מישהו יודע, רמלה שלה, זה היה, ברוך השם, היה... ברוך השם, היה שם הרבה פרחים יתרו את העיר הזאת. עד היום. הרבה פה, אומר, לא תקשיב, אני לא יכול לגדל של ילדים, אמרתי לשם, זה. הוא אומר, פה ושם. טוב, השופט אומר, טוב, יוצאים להפסקה, מה ההפסקה? מה ההפסקה? 20 דקות דיור. עכשיו דיברנו. טוב, בינתיים ההוא מדבר, עכשיו ההוא מסביר לה, עכשיו התובע של העיר אמר לאבא שלי, תקשיב, אתה לא תצא מזה, חבל לך על הזמן. הצד היחיד שאני רואה אותך יוצא מזה זה רק כי אולי אנחנו נוותר רק על ריביות או כל הדברים האלה, כדאי לך לחתום, והכל יהיה בסדר. אבא שלי אומר לו, תקשיב טוב, אני באתי לפה כי אתה תביא לי כסף. הוא אומר, מה? אתה תביא לי כסף על מה? הוא אומר, ככה הרב יורם אמר. הוא אומר, לא יודע מי זה הרב יורם. אני לא יודע מה תמשקש, אני באתי להציע לך עסקה על הריביות. אמר לו, ככה, אני לא יודע מה אתה מדבר, אתה רוצה להתקשר לרב יורם. ככה אבא שלי אומר, את הפרטים אני לא זוכר בדיוק, אני לא זוכר את הפרטים בדיוק, הייתי קטן. המעשה היה שהשופט מגיע ושולח אותם לערכת דיון. הדיון השני מגיע השופט, מסתכל על התורה, מסתכל על אבא שלי, מסתכל על התורה, מסתכל על אבא שלי, אומר לתורה, אני לא יודע מה אתם רוצים ממנו. אני רוצה לשאול אותך שאלה? איפה ראש המועצה הדתית גר? איפה זה גר? מתברר ש60% קירות. תראה מה זה. איך הקדוש ברוך הוא מסתובב. עכשיו הוא אומר לו, אני מציע לך מהר לרדת מהתביעה. לאורך פלא, לאורך כל הדיון הוא אומר לרדת, תדעו מהתביעה. הוא לא רוצה לרדת. אין בעיה. טוב, שלם כנוע. מוכן לתת את הגזר דין. דיון הבא, שלמו לו הוצאות דין, שלמו לו זה, אבא שלי יצא עם 100,000. איזה מצחיק. אתם מבינים מה זה? זה הקדוש ברוך הוא שלח לבן אדם, אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אני לא בטוח, אני אומר את זה בזהירות, כי דברים שאני לא ראיתי, אני לא בטוח אם אבא שלי לא היה שורף את המכתב. זה לא הכוונה שורף. הכוונה אם הוא לא היה מאמין באמונה שלמה. לתמימות, בתום לב. אני לא חושב שהוא היה יוצא מזה. זה בטח שלא. הקדוש ברוך הוא שולח לך ניסיון. השאלה איך אתה מתמודד עם הדבר הזה. אם יש לך אמונה, ואתה מקבל את זה, והוא מקבל ניסיון, הוא מקבל את זה, ואתה יודע שלא יכול להיות שלעולם בן אדם יזיק, הרי אבא שלי לא עבר כי שם היה לו דירה יותר יפה. צריך להתאמן. אבא שלו עבר כי שם הוא יכל לחנך את הילדים. שם הוא יכל לחנך את אחים שלי, אותי. שם הוא לא ישב. הוא לא עבר כדי להתפנק. אז ייתכן שיהודי יפסיד ממצווה? בחיים לא. בחיים לא. זה מה שדיברנו בשבוע שעבר. אבל אני רוצה להמשיך איתכם הלאה, אני רוצה להגיד לזה של השיעור. איזה דבר.
אנחנו יודעים שהציבור, טוב, ויתר לו השם. אומר רבנו בחיי, היה צריך לכתוב, מה כתוב, מה לשון הפסוק, ויתר לו השם כי הכרה היא. קודם כל כותבים את הפעולה, ואחרי זה כותבים את הסיבה. בדרך כלל מה צריך לכתוב? ותהי רבקה הכרה, ולכן ויתר לו השם. למה כתוב קודם כל את הסיבה? כולם יודעים מה התשובה. כי מה הסיבה שאמהות היו הכרות, מה דיברנו על הסיבה הראשונה, זה לא משנה לשיעור, כי הקדוש ברוך הוא מטבל את תפילתם של צדיקים. ועוד משהו, גם לא לשמוע את התפילות שהאחים שלה התפללו על רבקה, תהי לאלפי רבבה. לא צריך את התפילות שלכם. אני מדבר על זה כי זה יהיה רבבות, אז אני סתם... אנחנו לא מפונים מאף אחד. אנשים הולכים לכל מיני בבות שאין להם שום ידיעה ושום... אני לא מדבר על הצדיקים האמיתיים. מה הסיבה של האנשים? איך אמר לגיסים? מה יש אם לא יועיל? יזיק. מה, נכון? אז הוא הולך לכל מיני אנשים. יזיק. רבותיי, אתם כולכם פה אנשים שיודעים ספר. בשנייה אחת אפשר להעלות את האנשים המזויפים האלה. יכול לשאול אותם שאלה, אפשר לשאול שאלה בהלכה? הם מתבלבלים. שאלה פשוטה, הוא מתבלבל. שאלתם, הרב, אם ככה וככה וככה וככה. אתה שואל את השאלה בהלכות טהרת המשפחה, שואל את השאלה, עוד שאלה פה, עוד שאלה, לא שאלות שכולם יודעים אותם, כי שאלות שלגבי שבת כולם יודעים. שאלות טיפה יותר מוגדות מתוחכמות, אתה רואה שהוא נופל. אז אתה רואה שהוא לא יודע, שהוא לא פותח ספר. יש פה כמה אנשים שיש להם קבלת קהל עמוסה מאוד, ואם אתם רוצים אני אגיד לכם גם שמות, אני לא מתבייש להגיד פה, אני לא אגיד, אבל בואו פרוטן נגיד לכם, שהם לא יודעים כלום, כל מה שיש להם זה כבוד אומה. ודאות, אני אומר לכם ודאות. הם לא שום דבר. זהו, הם לא יודעים להם שום ידיעה. ואנשים הם מקבלים קהל, ואנשים רודפים אחריהם, בסלבי וכל מיני דברים. אנשים אומרים לא יועיל, לא יזיק. פרשת השבוע כתוב, פסוק מפורש, כנגד אותם אנשים שחושבים לא יועיל, לא יזיק. מה הסיבה שלרבקה לא הייתה ילדים? אמר לו, הקדוש ברוך הוא מטבע את תפילתם של הצדיקים, אבל הסבר שלי מובא בראשונים, בפוסקים, באיפה שאתם לא רוצים. אתה יודע מה הסיבה? כי האח שלה, לבן ברך אותה, מה ברך אותה? אחותנו את היא לאלפי רבבה. אומר הקדוש ברוך הוא, כיוון שהוא לא רצה שאנשים יחשבו שבגלל הברכה של לבן לרבקה יהיה ילדים, לכן אמר לה, ייבש אותה 20 שנה. מבינים מה כתוב כאן? שברכה של רשע לא תתקיים בכלל. כדי שלבן לא יהיה לו חצר. אנשים אומרים, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא רוצה שהברות האלה יהיה להם תאם, אתם מבינים? אז אני לא רציתי להיכנס לזה, זה הנושא עוד ארוך, אני בטוח פה שאף אחד לא בדבר הזה, אבל תדעו, צדיקות לא עוברת בירושה. אדם שהוא צדיק, יש לו גם, אפשר לראות את זה עליו, על הפנים שלו. אין לו הנהגות מוזרות. הכלל הראשון לצדיק, שהוא לא צומח בן רגע. פתאום אתם רואים, צדיק, שמעת על הצדיק המלובן בניסים, אין דבר כזה, צדיקים אמיתיים. אתה יודע מה היה איתם לפני כן, איפה הם למדו, ממי הם קיבלו את התורה, את מי הם שימשו. הגמרא אומרת, יש רק להתייסרו. איך? התייסרות זה כבר, אתה יודע, זה כבר כמה אתה אמיתי, כמה אתה מקובל. אבל הדבר הבסיסי, זה שיש אחריך המון שנים של לימוד תורה, המון שנים של עשייה, פתאום בא אחד, יחסי ציבור, מעסיקים. זה לא עובד ככה. טוב, אנחנו נתקדם לנושא שלנו. הקדוש ברוך הוא, מה? אפשר שני שאלה? כן, אז מה שדיברת קודם. אבל אמרת שיצחק אבינו, נכון? הוא היה, סליחה, שיעקב היה עני. יצחק היה עני, סליחה, יצחק היה עני. זאת אומרת שגם ליעקב וגם לעשו לא היה כסף, נכון? נכון, כן. אז... לא, אני היה בן 10. אז בסדר, אז מה הוא מכר לו? כאילו, מה יש בנזיד עדשים? זה לא כסף. מכר את הבכורה. אבל זה לא כסף. אמר לו, מכר גם... אז אתה שואל שאלה עמוקה יותר. איך מכירה לו חיות, אתה שואל על מכירה עצמך התבצעה? הרי מה הוא רצה? הוא רצה את הבכורה. הוא רצה כסף. הוא רצה בכורה, לא רצה כסף. לא, עשיו. לא אמרתי שהוא רצה כסף, אמרתי הוא רצה... גם על השירות, לא? לא. אז מה? אני אמרתי שעשיו רצה לאכול. אמר לו יעקב, אתה רוצה לאכול? תמכור לי משהו. שלם לי על משהו. במה תשלם לי על זה? לעשיו לא היה כסף, אז מה הוא שילם לו על זה? שהוא מכר לו כנגד את הבכורה. אבל איך המכירה התבצעה? זה... הראשונים מדברים על זה. טוב, עכשיו אני מגיע לגבולות הכותרת של השיעור, וכל אחד ואחד שיקשיב וגם מי שנגדר, אין ברוך שם מי שנגדר. אומר הרבה נחל, מה לומדים בפרשת השבוע? ויתר לו השם, למה הקדוש ברוך הוא עשה אותה הכרה? כי הקדוש ברוך הוא התאווה לתפילתו של צדיקים. אומר הרבה נחל, זה כלל גדול בעבודת השם. לפעמים שמתאחרת ישועת האדם, כיוון שהשם יודע שלאחר שהוא יושיע אותו, אותו אדם כבר לא יתפלל אליו.
אדם צריך זיווג, אדם צריך פרנסה, הוא מתפלל. אומר הקדוש ברוך הוא שנייה. אם אני ישמע יושב אותך, מה יהיה אחר כך? אם הייתה לך כסף? אם הייתה לך עכשיו עסקה, לקחת מגרש, קנית ב-700, מכרת ב2 מיליון, מה קורה אחר כך אם אתה תהיה איתי? שוכח את השם. זהו, אומר הרבה נחל, זה עיקר הסיבה למה אנשים לא נושעים מהר. הוא ממשיך. אומר דוד המלך בתהילים, רגע, שהרוויחו עניות, שנייה, לפני הקושיות, אני רוצה לסיים על הסוף. הוא מביא להם בפסוק, אומר דוד המלך בתהילים, נכון? חונני השם, כי אליך אקרא כל היום. לא כתוב כי אליך קראתי כל היום, כי אליך אקרא כל היום. אומר הרבה נחל, אתה יודע למה? אומר דוד המלך, תענה לי, למה תענה לי? כי אני אמשיך לקרוא אליך כל היום. אני לא אעזוב אותך. אומר הרבה נחל, עיקר, אני קורא לך את הלשון שלו. זה דבר שחייב לקרוא בפנים. אני חייב לקרוא לך, אני עצמי התפעלתי מזה. אומר רבי נחל, הגמרא אומרת בכמה מקומות, סנהדרין מ"ד, עכשיו אמרו תבדוק, סנהדרין מ"ד, מסכת שבת, אומר, לא זוכר בשבת איזה דף זה. לעולם יקדים אדם תפילה לצרה, נכון? איך אפשר להגיד תפילה לצרה? איך אתה יודע מאיפה תבוא הצרה פתאום, אתה אומר לו צרה. אומר הרבה נחל, אתה יודע מה הכוונה? בבוקר שאתה קם בבוקר, תגיד. הנה. מה יגיד? שלא תבוא עליך. כשאדם מתפלל תמיד, אומר למה? שימו לב, כשאדם מתפלל תמיד אומר הרבה נחל, אין שום סיבה שתבוא עליו צרה. שים, ככה. שמעת? כשאדם מתפלל תמיד, אין שום סיבה שתבוא עליו צרה. ואף אם תבוא עליו, מיד מסתלקת ממנו בבואה. רבותיי, מה נמצאנו למדים? שורש כל מה שאדם יש לו צרות בעולם, זה בגלל שהוא לא מתפלל תמיד. הוא מתפלל אבל לא תמיד. אם אדם יגיע למצב שהוא מתפלל תמיד, גם כשיש לו כסף, גם שהחשבון שלו בפלוס, גם שהחשבון שלו במינוס, זה כולם מתפללים, לעולם לא תבוא עליו צרה, רבותיי, זה לא אני. קראתי לכם הרבה נחל. שימו לב, הדברים מדברים, בדרך כלל אני מסביר את מה שאנחנו קוראים, פה לא צריך להסביר, רבותיי, כל מילה מיותרת. דוד המלך אומר בתהילים, אמרנו, חונני השם כי אליך אקרא, כי אני אמשיך לקרוא אליך כל היום. רבותיי, בואו נקבל על עצמנו את הדבר הזה, שגם אנחנו מקבלים ישועה, אדם קיבל ישועה, אדם זכה באישה. אגב, אז תמיד אנחנו מדברים, אדם לא יתפלל למשהו ספציפי. אדם יש לו פגישה עם משהו, עם בוס, תתפלל עליי שהוא יגיד לי כן, שהוא יעשה לי כן, שהוא יעשה לי... לא, זו לא התשובה. התשובה היא, אני רוצה שיהיה לי פרנסה. אני חושב שהפרנסה היא במקום הזה, היא תהיה לי טובה. תפתח לי את העיניים, אם זה שלי, אז שיגיד לי כן. אם זה לא שלי, אז תעזור לי להבין למה זה לא שלי. להבין שזה לא שלי. לא להתפלל דברים ספציפיים. דיברנו פה על אותו אחד שהתפלל על אישה מסוימת. האישה הזאת הוא רוצה שהיא תהיה שלו. אתם זוכרים מה קרה אחרי כמה זמן. דיברנו כמה פעמים על השיעור. הוא התפלל, לא דובים ולא יער. התברר שקוראים, ברוך השם על הרקע, על הרצף, ברוך השם. דיברנו כמה פעמים, איך מתפללים. אבל מה אנחנו מבינים בנושא הסילור הזה? בואו נסכם את עיקרי השיעור. שאלנו הכל לטובה, איך? שאלנו גבריאל איך, שאלה יפה. עכשיו אנחנו לא נשאל את השאלה הזאת, נכון? כי אנחנו רואים איך הקדוש ברוך הוא מגלגל ומסדר שגם הצער שלך, גם מה שאתה כרגע עובר לא טוב, גם זה טוב בשבילך. גם זה טוב בשבילך. איך? דיברנו כמה פעמים, 20 שנה של יצחק, הוריד 20 שנה מהשעבוד של הילדים. 400 שנה של שעבוד היה צריך להיות בפועל. מה קרה? איפה ברחו 190 שנה? 190 שנה, 100 כנגד מה שאברהם חיכה, כך אומר השח על התורה, פרשת לך לך. 90 שנה כנגד מה ששרה חיכתה. אדם עובר צער, הוא לא מבין לעולם, דיברנו על השיטפונות. אדם עובר עם רכב, הוא לא יכול להגיע לבית, הוא צריך לחנות במקום רחוק, הוא הולך בגשם. הוא מכוון, רק דבר אחד, הקדוש ברוך הוא, זה אתה, תודה. אתה יודע כמה קיפלת לעצמך בצער הזה שאתה רץ בגשם עליך? אתה יודע כמה, הצער הפשוט הזה, כמו אומר, אתה יודע מה כלי שלו, כיס להביא את השטר של ה-50, יצא לו את השטר של ה-200, הוא מחזיר את הקרב, הוא הולך לצד השני. אתה יודע כמה צער קיפלת לעצמך, כמה עוונות, כמה ביזיונות חיפרת בדבר הזה? רק מה רבותיי? בואו נקבל אותם ביחד, בואו נקבל את זה באהבה. אהבה זה כבר דרגה יותר גבוהה. אני אומר, בואו נבין שזה מהשם יתברך. עצם ההבנה וההכרה, שזה מאיתו השם יתברך. ההבנה שזה מאיתו יתברך, זה לא אהבה? לא, לקבל באהבה זה כבר דרגה יותר גבוהה. עדיין לא. אני מדבר על דרגה בסיסית, להבין שזה ממנו השם יתברך. אני חושב שזה מאיתו יתברך וזה לא מאהבה? אתה תגיע לרמה שזה יהיה מאהבה. לא, ברגע שבן אדם נכנס בתת מודע שלו, שהוא כבר מבין שזה מהקדוש ברוך הוא, אז מה הוא אומר? מה הוא מאסתר אותי? אני אגיד לך משהו. אתה מדבר על דרגה שבן אדם עכשיו עובר משהו ופתאום מוחא כפיים. זה כבר יותר... זה אהבה.
זה אבל להאמין שהקדוש ברוך הוא ששלח לך מכתב, קיבלת עכשיו $1,000,000. להאמין שאתה רואה על הצד, אשתך ולהאמין... מישהו מעצבן אותך בכביש. תגיד לו, כל הכבוד. לא, בוא נלך לדבר פתאום. לראות על הצד של הטלפון. לא אותך, תופס מישהו אני שוטר. רוצה... דופק לו דוח. יש כאלה אנשים שהגיעו לדבר. לא, לא שוטר, אני אומר לך אנשים. מה אתה עושה? אני אומר לך אנשים, עזוב שוטר, אני אומר לך אנשים מעצבנים אותך באותו רגע בכביש. או אתה נוסע והוא מקדימה והוא עושה לך דווקא. אתה יודע למה הוא מדבר ככה, הוא יודע מה זה בכביש, הוא יודע מה זה העצבים של האנשים. נכון? נכון? הוא עושה לך דווקא, הוא נוסע דווקא ליד. אתה יודע מה זה לקבל את השם? הוא עוקף אותך, הוא עוקף אותך חוזר למקום ונוסע לאט. העיקר עקפתי אותך, אתה מסעית, אני נוסע יותר מהר. נו, אתה אומר אותו רגע, תודה ברור. אתה אוכל את עצמך, באותו רגע אתה אומר מה זה? אתה יודע, אם הוא ייסע אחרי 15 מטר, והוא שעקף יעשה תאונה, הוא יגיד, בורא העולם, טוב שלא, טוב שעקף אותי, ולא הייתי אני במקום. נכון? אתה לא רוצה לך, אני אמות שם שוטר, ויקבל רפורט, כן? אתה יודע מה זה לא את השם מאהבה, זה לראות על הצד טלפון, לשתי יקרה ולחשוב שזה אריאל על כל הפייס. אתה יודע מה זה, איזה שמחה לראות לשתי יקרה. לראות ולהבין ולשמוח כאילו אריאל התקשרה אליך. זה נקרא לראות את השם מאהבה. זה כבר דרגה יותר גבוהה, רק אתה דרגות גבוהות. אנחנו צריכים ללמוד ממך. אנחנו צריכים... אני אומר, זה דרגות גבוהות. זה דרגות גבוהות מאוד. אנחנו מדברים קודם כל על עצם ההכרה שהצער הזה זה כרגע ממנו השם יתברך. אנחנו מדברים פה דברים, הלוואי שאנחנו... אני רוצה להגיד משהו באותו מידה שאנחנו מדברים פה, אנחנו לא מדברים שאני אדם צריך להיות מוכנה. להבין שכל דבר זה... להתנהג עם קבלות. כל מה שאנחנו מדברים, כל השיעורים שלנו, ניסיונות, מה? ניסיונות, זה צריך לתרגל אותם. זה המילה, מתאמן עליה. צריך לתרגל אותם. אני יכול להבטיח לכם דבר אחד, שכשאדם מתרגל את עצמו לדברים הללו, יגיע איזשהו שלב שפתאום זה יזרום לבד. זה יזרום לבד. אבל שלא תטעו, שאתם תתרגלו, זה כבר, זה לא יפסיק, זה כבר יעלה רמה. למה? ככל שאדם גדול יותר, יצרו יותר גדול, זה יעלה רמה. אבל מה מובטח לכם? מה מובטח לכם? שהשכר שאתם תקבלו כנגד זה יהיה הרבה יותר גדול. אתם רואים אנשים גדולים. הנה, מישהו סיפר לי השבוע על אחד מגדולי הדור, על הרב יגאל כהן. סיפר לי מישהו שהנהג שלו, השבוע פגשתי אותו בחתונה, סיפר לי מה הוא עבר לפני שפרסם. אתם לא מאמינים. עזבו את זה ש10 שנים כבר לא היה לו ילדים. כן, עם הסבל שעבר. עזבו את זה ש23 שנה היה נוסע לשיעור בחדרה לפי 3 אנשים שאחד מהם היה נוחר לו. הוא התחתן בעולם כדורסל. הוא התחתן בעולם בעולם כדורסל, כן. עזבו את זה שהבן אדם היה מוסר שיעור, בית מדרש, יביע אומר בשיעור שלי אף אחד לא היה מגיע, והשיעור של אחד אחריי ביום אחרי זה, הרב ליאור גלזר, היה מפוצץ. אני חשבתי, אני בן אדם, יש לי יצר הרע, רציתי להגיד לו, אם אפשר, לא להחליף את הימים, לא היה... תלווה לי כמה אנשים. להיות במקום אחר. הוא אמר לו כמה פעמים, כל הזכות שלי זה בזכות שאני לא ויתרתי והמשכתי, ואמרתי לו שימשיך בבית כנסת שלי למנות את הבית כנסת שלי. אתם יודעים איזה ניסיון זה? בבית כנסת שלך אתה מוסר שיעורים 10 אנשים, בא מישהו אחריך, באולם מלא, 300 בחורי ישיבות. אתם יודעים איזה ניסיון זה? ואתם חושבים, איך הרב יגאל כהן היום, פסקת ההצלחה. דיברנו, לא רק זה. לא קחו את כל הרבנים, הרב ליאור גלזר. אתם יודעים מה הוא מתמודד? 3 ילדים בבית, דברים שמפורסמים על רצף, אחד על הרצף אחר ועל השני ככה, אני מכיר אותו באופן אישי, זה ניסיונות אורח בחיים. קחו, עזבו, אני אוכל דוגמאות על הדוגמאות, רבי יצחק פרנגל, הרב זמיר כהן. אין אדם גדול שלא עבר ניסיונות. אבל שימו לב, מתי הם התפרסמו ומתי עיקר הגדולה שלהם הייתה? רק לאחר שהם קיבלו את הניסיון הכי קשה שלהם, הם אמרו תודה של יתברך. זה כנגד זה ברא אלוקים. דיברנו מתי מגיע נקודת החור, אחר הנקודה הכי אפלה בלילה. כשמגיע